שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. הרבה פונים אליי ושואלים אותי איך האורז שלך יוצא אחד אחד. הנה לכם המתכון. המצרכים הם כף וחצי שמן, חצי בצל קצוץ, מלח לפי הטעם ושתי כוסות אורז. אופן ההכנה: אני שוטפת את האורז היטב היטב עד שהמים נקיים. אני מסננת את האורז מהמים ומניחה בצד. ממלאה מים בקומקום ומביאה לרתיחה. אני שמה מחבת על הגז על אש גבוהה, מוסיפה את השמן. כשהשמן חם, אני מוסיפה את הבצל ומטגנת עד להזבה קלה. אני מוסיפה את האורז ומערבבת היטב היטב כדקה-שתיים. אני שמה על כל כוס אורז כוס וחצי מים רותחים. שמתי 2 כוסות אורז, לכן אני מוסיפה 3 כוסות מים רותחים. ומערבבת. אני מוסיפה את המלח ומערבבת. רתיחה כדקה, מכסה במכסה, מנמיכה את האש להכי נמוכה ושמה מעל מגבת ומבשלת כ-20 דקות. אפשר לראות דרך המכסה. האורז מוכן. אני מכבה את האש. שימו לב, הבצל נשאר מעל. מי שלא אוהב בצל יכול להוציא. מאוד חשוב להפריד את האורז, שהוא עדיין חם. בעזרת מזלג אני מפרידה את האורז. אני מכסה במכסה, שמה מעל מגבת ומניחה בצד ל5 דקות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי.
צד אחד מראה את הכוסות, ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.